לחשוב, אני לא עובר לי אוויר בגוף! תקשיב, יש לי אנשים בחוץ, יש לי אנשים בכל מקום. אתה מבין? יכול לבדוק. רוצה לבדוק כדי שנשען כולנו, שאני לא יודע שהכניסו לי פה מניאק. הבנת? למה אתה כמו ילדה עם קוקיות נדבר עד עכשיו. קירות לא סימפטיות. למה? כי הם שותקים. אנחנו רוצים את המידע הזה. בית המשפט פסל היום בהחלטה דרמטית את ההודעה של קטין. אתם מעדיפים להאמין לאיתמר בן גביר? אתם מעדיפים להאמין לאיתמר בן גביר?